בוקר טוב לכם, וברוכים הבאים לעתיד שמתכננת לנו ממשלת ישראל. ולא, אני לא מדבר הבוקר על מלחמת הנצח בעזה, וגם לא על החטופים או על מה שיקרה בלבנון. אני מדבר על מה שיקרה לנו כאן, כבר בקרוב, אם המלחמה שהכריזה הקואליציה על הדמוקרטיה תתממש. בעתיד הקרוב הזה, גלי בהרב מיארה לא תהיה היועצת המשפטית לממשלה. במקומה תמנה הממשלה יסמן שיעשה כרצונה. וכדי להשלים את המהלך, היא תמנה שופטים שישפטו כלבבה, והיא תסרס את לשכת עורכי הדין, ואולי היא גם תפזר את בג"ץ ותשנה את שיטת המשטר. ואת כל זה לא אני אומר, אמרו את זה השבוע, שרי הממשלה. בעתיד הקרוב הזה רונן בר לא יהיה ראש השב"כ, והרצי הלוי לא יהיה הרמטכ"ל. גם במקומם תמנה הממשלה יסמנים שתחתם ישרתו עוד יסמנים, שכולם ביחד לא יבקרו ולא יחקרו, ובעיקר יוודאו שהממשלה היא לא תישא בשום אחריות, בטח שלא למה שקרה במשמרת שלה. וגם את זה לא אני אומר, גם את זה אמרו השבוע חברי הקואליציה. בעתיד הקרוב הזה גם התקשורת שלנו לא תראה אותו הדבר. התאגיד ייעלם וגלי צה"ל תיעלם, והערוצים החופשיים שישארו יוגבלו ויפגעו כלכלית, וזה אמור לסרס אותם ולגרום להם להתנהג ולדבר יפה. ואם הם לא יתנהגו וידברו יפה, הם יסורסו עוד יותר, עד שגם הם ייסגרו. וגם את זה לא אני אומר. כל זה קיים בהצעות חוק שהקואליציה מקדמת בימים אלה ממש בכנסת. אומרים שדמוקרטיות מתות לאט, בסתר, לא במקרה של ממשלת ישראל. היא עושה את זה מהמקפצה, והיא עושה את זה למרות ה7 באוקטובר, ולמרות החטופים, ולמרות ההרוגים, ולמרות המפונים, ולמרות המחיר הכלכלי והנפשי הנורא שכולנו שילמנו. והיא עושה את זה פשוט כי היא יכולה. וכשהיא תסיים עם מערכת המשפט ועם מערכת הביטחון ועם התקשורת, היא תגיע אלינו, אל כל אחד מאיתנו. ולא יהיה אז מי שישמור עלינו, ולא יהיה אז מי שישמור על המדינה.